יש לך שאלה, שתענה לי תשובה חלקית. אז נתתי לך תשובה חלקית. תשובה חלקית לא נתתי לי. למה נתתי לך? אבל זה כבר לא משנה, אתה מבין? נתתי לך תשובה חלקית. תשובה חלקית נתתי לך, אמרתי לך מה זה נשמה, אוויר. חלקית. אבל מה זה משנה? אבל מה זה משנה? אבל מה זה משנה? אבל שנינו יודעים שכשאתה שואל את השאלה הזאת, אתה באמת חושב שיש שאלה. אחרת למה אתה שואל? מה אכפת לך בכלל? תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. יש בעולם, יש בעולם מיליונים של ספרים שיסבירו לך מה זה נשמה. בסדר? אבל אין ספרים שיסבירו לך למה לא אכפת לך מה זה נשמה. תבין, האתאיסטים יעשו ספרים למה אין נשמה, והמאמינים יעשו ספרים למה יש נשמה. ולעשו ספרים למה יש גלגולים, ולעשו ספרים למה אין גלגולים. וכולם מתעסקים. אבל יש מקום שלא אכפת לך אם יש נשמה. תבין, זה אין ספרים. אז אני מנסה להסביר לך את המקום הזה. כאילו, אתה מחפש שהוא תיאוריות, אתה מה אתה רוצה? אתה רוצה תיאוריות על נשמה? בגוגל תכתוב נשמה, יש לך מלא תיאוריות. אתה רוצה, אני מביא לך משהו אחר. אנחנו יכולים להביא מלא תיאוריות על נשמה. אז כל דבר תוכיח לי שזה ככה, ומי אמר שזה ככה, ואיך זה ככה, ולמה זה ככה, וסיפורים. אני רוצה להוציא אותך מזה. שאם תשב עם מישהו ותדבר איתו על נשמה, זה יהיה מתוך מקום של סתם. מתוך מקום של כמו שבא לי לאכול ביסלי, אני מדבר איתו על נשמה. אתה יודעים, כאילו, זה לא באמת אכפת לך. אבל לא, אני לא עושה, למה אתה עושה אותי? לא, אני לא עושה כאילו, כמו שישבת ביחידת הספר שלך. הנה, עכשיו אני עושה. לא, שנייה, שנייה, רציני. נגיד לך למה, אני בן אדם, המחשבות שלו לא מסודרות. אני... מה, איזה שאלה זאת למה אני לא עושה הקדמה? אז עכשיו אני עושה את זה. שילי, בהתחילת הספר רשמת שכל מה שאתה אומר זה הקדמות ולבושים. וקראת את זה? ולקבל כל זה. וקראת את זה? אז יש לה, עשיתי הקדמה. אבל מה שאתה אומר עכשיו, אתה רואה לדעות כאילו עוד משהו, שכאילו אין תשובות סופיות, ולכן אין דם לתת תשובות, כי יהיה לך עוד שאלה. הוא שואל, למה לא עשיתי הקדמה. אבל אתה שומעת את זה כבר פעם, פעם ראשונה שאתה שומע את זה היום. את הדבר הזה? אני אישית שדבר עשר אולי אני חושב. לא יודע, אני חושב שאני בא לדבר כולה הכי פשוט בעולם. אבל זה לא נקלט, זה לא נתפס. למה אתה לא כאילו זה? מה שאני אומר... אבל אני כן. אבל אני כן. זה משהו, מה זה יעיל? כאילו, עוד הפעם, אולי אתה חכם ממני, גדול ממני, אבל זה משהו מאוד יעיל, אני חושב. אבל הוא אומר את זה כל פעם. אני תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו, אני רוצה להסביר לך משהו. היום שנפגשנו, עשינו כמה וידאוים, נכון? הווידאוים הקודמים הם היו ההקדמה לוידאו הזה. עכשיו אם אתה תקשיב לוידאוים הקודמים, אתה תראה שכל בוידאוים הקודמים אמרתי את זה. אתה לא הבנת. פילוש חיידו. מה אתה מצפה שאני אגיד? מה אתה רוצה שאני אגיד? הוא זרק אותך שם החוצה. אמיתי, אמיתי, כאילו... דבר איתי, דבר. אני לא יודע, תשמע, אני בן אדם פשוט, עכשיו עושה משהו, אני רוצה שהוא יהיה הכי פשוט בעולם, הכי פחות בזבוז אנרגיה. אני חושב שכמו שעשית את ההקדמה, אני תרושם. כל שאלה שתשאל אותי, פרקטי, פרקטי, אני מבין מבנה, אני מבין נוסחאות, מבין דברים שאני יכול כאילו לקמת, אז נכון, מה הבעיה להגיד סתם דוגמה הזאת, להגיד משפט, כל תשובה שלא תשאל אותי, אני יכול לתחת כאילו תשובה, אבל יש לך עוד שאלה, אז לכן, אני לא עוסק בתשובות, אני עוסק בזה שלא יהיה לך שאלות. ועכשיו, בוא תבין למה לא צריכה להיות לך שאלה. עכשיו תראו מה שיהיה לך. כי אם יהיה לך שאלה... שלומי, תבין לו מה קיבלת על התשובה, בכך שלומי. זה דבר יפה. זה דבר יפה. אבל זה משהו יפה. אבל תראה מה שהוא יפה. הוא רק עכשיו שמע שאמרתי את זה. אני שאלתי כבר מדבר פה עם הבן שלי, אני משפט מאוד. הנה, אני אומר לך, אמרתי את זה כל כך הרבה פעמים. מה אתה אומר? עכשיו, בשיחה הזאת, אני מבין משהו, בשיחה הזאת לא אמרת את זה, אבל הבאת... לא, אנחנו נעשה אחרת. כל פעם, לפני שאני אומר משפט, כאילו, לפני כל משפט אני אגיד את זה. אני רוצה, נעשה עוד דבר, אני אגיד רק את זה. אין איזה פתרון, אנחנו גם צריכים לדבר, נכון? אם אני כל הזמן אגיד את זה... אני אשתמש בזה עם אנשים בגיום, אני אשקר אותם. מה? אני זה אחלה אימו. צריך להבין... דבר. רגע, זה ששני, אבל לא עשו... אני רוצה איתו. קטן, לא בקשר לזה. שכשאתה אומר את זה, זה נשמע יפה וזה, וזה גם מהניסיון שלי לפחות, אני כן מצאתי את זה נכון, אבל חייבים לבדוק את זה. זה לא מספק. לפחות ככה אני רואה את זה. חייבים לבדוק את זה. האם באמת זה ככה? אם זה לא ככה, זה לא שלך. אתה חייב לבדוק את זה, ואז זה שלך. מה הבעיה שלו במחרות? הבעיה שלו. קודם כל, אין לו בעיה, גם הוא מושלם. הנה, קודם כל מושלם. אפילו אתה, אפילו אתה. ברור שאני מושלם. כן. אם השולחן מושלם, אתה לא תהיה מושלם.
עכשיו, אבל מה הבעיה שלו? מהצד של הנפרדות שלו, מה הבעיה שלו? שהוא תמיד אומר, טוב, הבנתי, אין שאלה, אין תשובה, אין תשובה, אין שאלה. רגע, שנייה, שנייה. עכשיו, כשהוא אומר אין תשובה, הוא די מתכוון לזה. כשהוא אומר, הבנתי שאין שאלה, הוא בקושי מבין מה הוא אומר. נכון. כשאתה אומר אין תשובה, אתה אומר, כן, כבר הבנתי, לא מוצא תשובה. זאת אומרת, אין שאלה, איך אין שאלה? יש שאלות כמו רימון. יפה, יפה. אבל מה אני אמרתי לך אלף פעמים? אל תגיד דבר שאתה לא מתכוון אליו, שאתה לא בטוח בו. לכן, אל תגיד, הבנתי שאין שאלה. כי לא הבנת את זה עדיין. הבנת חלקית שאין תשובה. אבל אל תגיד, להגיד בפה, בפה, אל תגיד, הבנתי שאין שאלה, כי לא הבנת את זה. בוא נעבוד על זה, כאילו, על... הנה, אנחנו מסביר לך. שאלה, לא, שאלה, לא באמת. רגע, אתה רוצה שנעבוד על זה? כן. רגע, תעצור. כן, בוא נכנס בזה. תעצור, תנשום. הופ. עכשיו תעשה. אתה רוצה להגיע למקום שאין בו שאלה? אתה רוצה? נגיד, אולי. יפה. עכשיו, למד... לא, לא, לא. הוא למד לא להגיד דברים שהוא לא בטוח. יבוא, בוא, בוא, רץ, אבל בוא, רץ. אבל לפחות שאתה. עכשיו תסתכל. עכשיו תסתכל. עכשיו, אתה רוצה להגיע למקום שלך. לא נתפוץ. בוא נגיד. בוא נגיד שאתה רוצה להגיע למקום שאין שאלה. מה שאתה צריך לעשות, זה לא להגיד דברים שאתה לא בטוח בהם. זה הכל. זה הכל. לפי מה שאתה אומר, לא לעשות להגיד כלום, לא להוציא מן המפה. שום דבר לא בטוח. אתה בטוח. כן. יפה, אין שאלה. זהו. אבל אנחנו לא מבינים את זה בתפיסה באמת. קשה לנו עם זה. אני אומר לך, שאם הוא... איך חוקרים את זה? אבל איך אתה יכול לדעת? אם הוא, כבן אדם, לא יגיד דברים שהוא לא מתכוון אליהם, זה לא ישאיר לו שום שאלה. בסוף לא תהיה שום שאלה. אתה יודע מה, אז יש לי עוד קושי על הקטע הזה. אנחנו לא מבינים מה נכון, מה לא נכון לפעמים בשאלות שלנו. קודם כל, שמה שאתה מבין, אל תגיד מה. כאילו, מה שאתה כבר מבין, אל תגיד. לדוגמה, אל תגיד דברים שאתה לא מתכוון אליהם. זה פקס קשה. אל תגיד דבר שלא מתכוון אליו. מסתבר שזה מאוד קשה. מכונות של 30, אני במקרה שלי 33 שנים, רגיל זה? אתה בטוח שזה קשה? אולי זה קל ואתה לא יודע. אולי, גם נכון. אז למה אתה אומר שזה קשה? כי הוא אמר לשם, אני... אז למה אתה אומר שזה קשה? אולי זה קל. אז איך הוא ישאל? איך הוא ישאל? בוא נאמר שכרגע זה קשה לי. אני חושב שכרגע זה קשה לי אולי. בסדר. זה כבר אתם עושה. איך שואלתם שאלה נכונה? אי אפשר לשאול שאלה נכונה. איך אי אפשר? אין אפשרות. אין שום שאלה נכונה. אז למה אני רוצה תמיד לשאול? אני באמת? אתה פעם שואל עוד שאלה. אני מסביר לך. אבל לא שאלה אמיתית, אני שואל. אתה רוצה לדעת? למה אני שואל שאלה לבוא? לא, לא. אני רוצה להבין מאיפה כאילו לפצח את זה, לפרק את זה, לפסס את זה. למה אני שואל שאלה שאני בוודאות... אומר שמנסה להבין למה יש נפרדות. למה אני שואל שאלה שבוא נגיד... שאני יכול לחתום, אתה רוצה לדעת למה זה קורה? אתה רוצה לדעת למה זה קורה? כי זה לא מסתדר עכשיו. אתה רוצה לדעת למה אתה ממשיך לשאול עוד שאלות למרות שאתה מבין הכל? למה אני לא יכול לשתוק? אתה רוצה לדעת התשובה לזה? גם לזה אין תשובה מוחלטת. אותה סיבה. אני אומר לך את האמת, אני אומר לך את האמת. גם לשאלה הזאת אין תשובה מוחלטת. כל תשובה שאני אתן לך, תשאל, ולמה זה ככה? אז מה אני עושה? איפה עוד שאלה? גם לשאלה הזאת אין תשובה מוחלטת. אז איך אמורים לתפוס את ההחלטה הזאת שאתה אומר? לא אמורים, לא אמורים. ראית את זה פשוט. שמה? אמרת איך אמורים? לא אמורים. למה הצלחתי לקבל מאוד טוב יחסית את העניין שאין תשובה? כאילו, כל תשובה יהיה עוד תשובה, עוד תשובה. למה אני צריך לשאול? כן, אני מבין שיש תשובה. להעביר את זה לצד השני גם. קודם כל, כי אתה לא בטוח, כי אתה לא בדקת עד הסוף. אם היית בודק את כל האפשרויות, לא היית שואל יותר, היית אומר, אני יודע שאין. אבל לא בדקת עד הסוף, זאת אומרת, אולי יש. איך אנחנו יודעים לבדוק? איך אנחנו יודעים שדלת שאנחנו בודקים היא נכונה? על ידי ששואלים עוד שאלות. אז בסוף אתה מגיע למצב שאתה לא יודע, אבל אתה לא יודע שום דבר. אבל זה באמת, זה בטעויות. אני אומר לך, סליחה, אני אומר פרקטית, פרקטיקה בבוקר. אל תגיד דברים שאתה לא בטוח בהם. זה כל הסיפור. לפי מה שאתה אומר, אסור לי להגיד כלום. אתה בטוח שזה מה שאמרתי עכשיו? אולי אמרתי שאתה יכול להגיד חלקית. אתה מוציא את דבריי מהקשירה. לא, אני לא מבין מה לא להגיד, תסביר לי. אני עכשיו קם בבוקר אומר בוקר טוב, זה נכון או לא נכון? אתה מתכוון לזה שזה בוקר טוב?
אם כן תגיד את זה. לא. אז אל תגיד את זה. בציפייה שיהיה בוקר טוב. אז תגיד, אני מצפה שיהיה לו בוקר טוב. בסדר? זה קשה? לא, לא זה. מה? נגדים על אוטומט, מה זאת אומרת? אבל לפעמים, קצת, אתה יכול להגיד קצת יותר להיות יותר ממוקד. אולי עכשיו נשים, עכשיו שמתי לב לזה רק. יפה. צריך לשים לזה קצת לב, כן, תחלה. שים לב לזה. אני אתן לכם דוגמה. נגיד שיש אירוע שקרה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו שניכם אכלתם לפני שבאתם, נכון? כן. ונגיד שהוא היה אומר לך, אני רעב. דוגמה נניח. נגיד שהוא אומר לך, אני רעב, אחרי שאכלתם. עכשיו, אתה פתאום יכול לזרוק לו משפט. למה אתה רעב? אבל אכלנו המון. אכלנו מלא, נגיד. עכשיו, זה נגיד משפט לא נכון. למה לא נכון? כי אכלנו, זה נכון, שניכם אכלתם. אבל המון, איך אתה יודע שזה המון? אולי מבחינתו זה לא המון. תבין, יש, תבודד, אכלנו זה באמת קרה, אבל להגיד אכלנו המון, מה זה המון? המון זה יחסי. תחשוב ככה זה קשה. זה... גם אכלנו זה לא קשה. אתה בטוח שזה נכון. תראה, יש לי שאלה, זה קשה, אבל זה אפשרי? אם זה לא אפשרי, רגע, אם זה לא אפשרי, אם זה לא אפשרי, אם זה לא אפשרי, אז אין לי פתרון. מפה אתה רק למדתי משהו שאני בכלל לא שומע את עצמי עכשיו. כאילו כללי בחיים, כאילו, לא שמתי לב לזה. לא, אתה שומע את עצמך חלקית. איפה שנוח לנו? חלקית. חלקית. בקיצור, זה ככה זה חלקית. ככה זה. גם זה כדי להרצה לאכול, זה לא סיקורסל. מה שתמיד אמרתי, אני רוצה לאכול בלוש. תראה מה זה. זה חוסר שאני חושב שהאוכל ימלא לי. אבל זה נכון. או אני רוצה להרגיש טוב עכשיו. אם אתה אומר אני רוצה לאכול, ואתה מתכוון לכך שאתה רוצה רק לאכול, אז באמת זה לא מדויק. אבל אם שאתה אומר אני רוצה לאכול, אתה מתכוון לכך שיש איזה חיסרון כללי, אני רוצה למלא אותו, וכרגע הוא מלובש לי באמצעות אכילה, אז אתה יותר קרוב לאמת. אבל גם זה לא מספיק אמת. כי אם אתה תהיה עוד יותר אמת, אז כשאתה תגיד אני רוצה לאכול, אתה תתכוון לכך ש... לא, גם זה לא מדויק. על זה דיברתי איתך. אני אתכוון לכך שאני לא יודע שום דבר, לא מבין שום דבר, אין דבר כזה לאכול, אין דבר כזה לא לאכול, אין דבר כזה רוצה, אין דבר כזה לא רוצה, ומתוך זה אני רוצה לאכול. תקבל שם הקפיצה. אני עשיתי אותה באמצע בכל השאלות. הקפיצה הקוונטית. תהיה רב, תהיה רב, עבדתי כאן. אתה רואה, אמרתי, אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה תגיע למצב שכשאתה תגיד אני רוצה לאכול, אתה תגיד אותו מתוך המקום של אני לא יודע מה זה לאכול בכלל. אני יודע שאני רוצה להרגיש טוב, כן? כן. ולכן אני חושב אני רוצה... אתה 100% במשך יום מרוכז בזה שאתה רוצה להרגיש טוב? שאתה אומר אני רוצה לשתות, אתה מתכוון אני רוצה להרגיש טוב? אתה 100% על זה? אני מתכוון בלימודות הזאת, כן. אה? לפעמים אני במודות הזאת. מה שאלתי? אם שאני רוצה לשתות? לא. שאלתי אם אתה 100%. שמת לו, הוא בתחילה נתן לי תשובה, אז אמרתי לו, עכשיו אמרתי לו, לא אני, אתה מה שאלתי, אז הוא פעם חזר, אמרתי לו, אבל לא שאלתי את זה, אז הוא חזר מה ששאלתי. זאת אומרת, אתה כבר קודם, אני רוצה להתחמק. אני אסתה, תבין, תלמד, תלמד. אני שאלתי אם הבנת, אם אתה 100% במשך הזמן עושה את זה. 100% כל הזמן. אני שאלתי את השאלה הזאת. האם אתה 100% מחובר לזה? ואז אתה שמעת את זה, לא רצית לענות לי שלא. אז אני אתן לי עוד איזה תשובה, אבל זה לא מה שאמרתי, אז אני אתן לי עוד איזה תשובה.